טוב, אז שלום לכולם, מקווה שכולם שומעים אותי טוב. אני אופק הראל, ראש צוות תוכנה מבמבלבי. היום אני אסביר קצת על עיבוד תמונה בעזרת ליימלייט. זה תהיה הרצאה די בסיסית. נדבר קצת על איך מקיילים עיבוד תמונה בליימלייט, איך משתמשים בנתונים שלהם, איך ניגשים לנתונים שלהם, ואיך אפשר לנצל את כל מה שהליימלייט מציע, כי בסופו של דבר זה כלי מאוד מאוד טוב. ומאוד יקר, אז כן, יש הרבה פיצ'רים שמכניסים לשם. אז נתחיל. דבר ראשון, למה ליימלייט בכלל? הרי יש המון המון אפשרויות אחרות, כמו פיקסי, יצא לנו להשתמש, יש סתם מצלמות אינטרנט שאפשר לחבר לרובוט ולעשות ליימלייט, אבל ליימלייט הוא פשוט בנוי ל-FRC, הוא שונה מכל שאר החיישנים האחרים, כי קבוצה בשם iRollers 987 מארצות הברית יצאו את החיישן. בעיקרון החיישר מוכר חומרתית ממצלמה ומעבד רסברי פאי, יצא לנו ממש לפתוח ולבדוק את זה, אז אתם שואלים את עצמכם בשביל מה כל ה-400 דולר האלה. ה-400 דולר האלה בעיקר הולכים לתוכנה. כל שנה 987 משחררים קוד מותאם שנה ואתגר. כך שיש לנו כל מיני שיפורים ופיצ'רים ספציפיים לאותו אתגר כדי להקל עלינו בתהליך העיבוד תמונה וההתיישרות וקבלת הנתונים. אז כל שנה צריך לצרוב לחיישן דרך תוכנה יהודית, את התוכנה המתאימה לאותה עונה. יש בסוף המצגת קישורים לכל מה שצריך להוריד כדי לתפעל את הליימלייט, אז שם תוכלו להיכנס ולהוריד. אז ה-UI של ליימלייט מאוד מאוד פשוט, הוא מאפשר זיהוי תמונה מהיר וכיול מאוד אינטואיטיבי. ו-987 מספקים תיעוד רחב על כל מה שאתם יכולים לראות ולשאול על החיישן, ואפילו יותר. אז אם יש לכם עוד שאלות שלא הספקתי לענות או שלא הענינו, אז תיכנסו לדוקס, יש שם המון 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 תיעוד, משקיעו שם מאוד, אז כדאי. אז נתחיל. קיול הליימלייט הוא דרך מה שנקרא פייפליין. כל פייפליין הוא פרופיל המכיל הגדרות שונות. יש ב... כל ליימלייט יכול להכיל כ-10 פייפליין. אז אוקיי, אז מה אפשר לעשות עם הפייפליינים האלה? אפשר לקייל צבע, גודל, שטח, את כל הפרמטרים ההגיוניים שאתם יכולים לחשוב למטרה, ועוד כל מיני סינונים אחרים. את כל הפייפליינים האלה אפשר להחליף דרך התוכנה, כך שאם אנחנו רוצים הגדרה אחת שתכיל זיהוי תמונה של מטרה של 2018 או 2019 או 2020, וכך על השנה, היה שימוש מאוד טוב בהחלפת פייפליינים, היה אפשר להחליף בין זומים, ככה שהיינו יכולים להגיד שבמרחק 2 מטר מהמטרה שלנו, היינו יכולים להחליף לזום פי 2, וכך הלאה, וזה יכול להיות מאוד מאוד נוח, כדי לא לאבד אף דיוק מהמטרה בשום מרחק. אם יש שאלות, אז תעצרו ותגידו. הגוי של ליימלייט. את תהליך הקיול מתחילים להתחבר לגוי של הליימלייט, שזה מקלידים בדפדפן את הקישור הזה, זה פשוט נכנסים ל-IP, והמסך שנפתח מכיל 4 כרטיסיות. 4 כרטיסיות האלה הן תהליך עיבוד התמונה של הליימלייט. Input, Thresholding, Counter-Filtering ו-Output. אז באינפוט הוא מקבל את התמונה, הוא מסנן אותה ב-Thresholding לפי צבע, אחר כך ב-Counter-Filtering הוא מסנן אותה לפי פרמטרים המוגדרים כקווי המתאר של המטרה, בעיקר איזשהו סינון פיזי כמו שטח, ולבסוף, איך הוא מוציא את הפרמטרים. הוא עושה איזשהו שינוי, איזשהו מוטציה לפרמטרים שהוא מקבל, כדי שלנו יהיה יותר נוח. אז נתחיל שלב שלב כדי לעבור את זה. אינפוט. הדברים החשובים שצריך לדעת, מפה פשוט אפשר להגדיר את כל הדברים הבסיסיים, כמו הרזולוציה, הזום, אקספוז'ר, white balance וכאלה, הדברים המאוד בסיסיים. לא חללתי פה white balance, כי אני אגיד לפני כן, שמומלץ להשאיר את הפרמטרים בערך ברירת המחדל שלהם, לא משנה איזה מטרה אתם מנסים לקייל, כי 987 כיוונו את ה-white balance ככה שלא תצטרכו לגעת בו, בגלל זה גם לא הכנסתי. אז בואו נדבר קצת על exposure. אקספוז'ר, חשיפה מכל מי שמכם מתעסק באיזשהו צילום מקצועי, מכיר את זה.
אז כשיש מטרה מחזירה אור, החשיפה צריכה להיות מוגדרת על ערך נמוך וקבוע. למה? כי כמו שרואים פה בתמונה, בחלק של התמונה הכי שמאלי, אז ברגע שיש אקספוז'ר נמוך, זה אומר שזמן חשיפה שלנו הוא יותר נמוך. פחות אור מצליח להתקבל לתוך התמונה, ויוצר לנו תמונה חשוכה שנותנת לנו להתעלם מכל מיני פרטים, כמו שאתם רואים שהרמזור לא מצליחים לראות אותו בתמונה הזאת, לעומת האקספוז'ר שכן רואים רמזור, אפילו רואים אנשים, וכאלה. אז פתאום, כשיש לנו את האקספוז'ר הנמוך, אנחנו יכולים לראות בבירור את כל הצבעים שהם כן יותר בהירים לנו. ואז אם יש לנו הרי את הלדים המאוד מאוד חזקים של איינייט, אנחנו ממש יכולים לראות אותם בבירור. אבל כשיש מטרות רגילות, כמו נגיד ב-2018, להתיישר לקוביה, שזה גם איזשהו עיבוד תמונה, אבל לא למטרה רפלקטיבית. אז החשיפה צריכה להיות מוגדרת על ערך קבוע, אבל ערך נורמלי, לא נמוך ולא גבוה מדי, פשוט ערך שאי אפשר לראות את הצבעים בתאורה נורמלית. אז ככה זה נראה ב-Line-Light, ממש אפשר לראות מה exposure עושה לתמונה, כשיש exposure נמוך, אנחנו יכולים לקרוא את המטרה טוב, וכשיש exposure גבוה, הוא קולט ממש את כל התמונה כהמטרה שלו, כי הוא לא מצליח לזהות מה באמת המטרה, כי הכל מואר בשבילו. אז ככה. יש עוד פרמטר אחד שהוא מאוד חשוב, חוץ מהאקספוז'ר שיכול לשלוט לנו על התאורה, יש עוד פרמטר מאוד דומה לו, אבל הוא עושה משהו קצת אחר, קוראים לו Black Level Offset, הוא מסיר את החלקים המוארים בתמונה בהתאם לכמות הגודל שאנחנו שמים אותו, מ-1 עד 5, וככה ניתן פשוט לשלוט בו. אם עכשיו יש לנו תמונה שיש בה חלקים מוארים, אנחנו רוצים שלאט לאט היא תוחשך בהתאם, פשוט מעלים את ה-Black Level Offset. וכמובן אנחנו רוצים שיהיה כמה שפחות פרטים בתמונה כדי לקלוט את המטרה המוארת שלנו בלי רעשים. אז השלב השני בעיבוד תמונה, Thresholding, זה החלק הכי חשוב והכי משמעותי. הקיול עצמו. מטרת הקיול היא לסנן פיקסלים לא מתאימים ולהישאר במצב בו יש רק שני סוגי פיקסלים, כבוי ודלוק. כבוי זה שהמטרה לא מזוהה ודלוק זה שהמטרה מזוהה. הקיול שעושים בתחרות, רוב הקבוצות פשוט נכנסים, יש את הזמן קיול, את הקיול לפני המקצים, ומקיילים את התמונה ככה שיטתיים לתאורה של המגרש בתחרות. רוב הקבוצות, אני אומר, כי תכף תבינו, 2 ו-5-4 קשורים לזה, מצליחים קצת לעקוף. כאן צריך להשקיע ולקחת את הזמן, גם בבית וגם בתחרות, לקייל את הקיול בכל המקומות שאתם עושים. עיבוד תמונה, נגיד, לנו השנה, בדיסטריק 2, לקח לנו די הרבה זמן לקייל את העיבוד תמונה, בדקנו אותו מכל המקומות שהרובוט שלנו יכול לראות, בדקנו, סובבנו את הצריך לכל המקומות, ועד שראינו שיש הפרעה, ליד המגרש היה פשוט מקרן, שגרם לרובוט שלנו לחשוב שכל המקרן זה עיבוד תמונה חד ענק, מטרת עיבוד תמונה חד ענקית, אז ישר קיילנו אותו לפי שיסנן את הרעש הזה, וכך מנענו המון המון טעויות שהיו יכולות לקרות במשחק, שהצריך היה פשוט לנעל על המקרן ויורק כדורים עליו. אז לפני שנעבור על הקיול עצמו, נלמד קצת יותר לעומק מה זה HSV או HSL. אתם בטח מכירים RGB, שזה עוד דרך להציג צבעים, אבל יש עוד דרך פחות מוכרת, אבל יותר מדויקת, ותכף נבין למה. אז HSV זה Hue, Saturation ו-Value, אז שיטת תיאור הצבע מחולקת לשלוש מדדים. Hue זה הגוון, Saturation זה הרוויה, תכף נבין מה זה לא מילה כזאת מובנת, Value זה בהיקות. אז למה לא RGB? RGB, כמו שאתם מכירים, זה קו מ-Red, Green ו-Blue, הוא יותר רגיש לשינוי תאורה. יש פחות פרמטרים שאפשר לשנות כדי להגיע לדיוק המשמעותי. זאת אומרת שאתם רואים שיש את כל הגרף הזה פה בתמונה, כל פרמטר שאפשר לשנות מביא אותנו לגוון אחר לגמרי. ואז אפשר ליצור דיוק מאוד מאוד טוב, באיזה צבע, באיזה גווני צבעים, זה איזשהו חתיכות בפאי הזה, שפשוט אנחנו אומרים, Line-Light, אתה צריך למצוא משהו שבגווני צבעים האלה. אז קיו. הצבע הטהור שאנחנו מנסים לקלוט, זה הצבע הכי פשוט, לפני בהירות ולפני
הרוויה שלו. זה הצבע שפשוט אנחנו מנסים לקלוט. פה זה ממש הצבע של העיבוד תמונה אחרי שליימט מנסה להעיר אותו. הוא מיוצג על ידי זווית, כי כמו שראיתם, זה פאי. זה פאי כזה, אז פשוט ה-Q זה הזווית של העוגה הזאת. הפרמטר הראשון שמקיילים, כי אנחנו מנסים להגיע לאותו צבע. אז המטרה, וזה הכי חשוב, היא להגיע לטווח הכי קטן המתאים למטרה. פה אני מזכיר את 254, הם בטיולים שלהם בבית מגיעים לדיוק מאוד מאוד גבוה, ככה שהטווח הוא, הוא ממש על כמה יחידות הזוויות, ושהם לא צריכים לקהל את זה במגרש, כי הם סינינו את המטרה כל כך טוב, שיש ממש קצת צבעים שהם יכולים לקלוט, וזה מספיק להם. אז על זה פשוט לעשות, לדייק ולעשות את כמה שיותר הכי טוב שלכם, כדי להגיע לתוצאה הכי טובה. הסטוריישן, רוויה. אז זה כמות הצבעים בתמונה. ממש כמו שאתם רואים ממולכם, יש שתי תמונות של אופניים מאחורי איזשהו דשא. בסטורציה נמוכה אנחנו יכולים לראות שהתמונה די מכוערת בסופו של דבר, אבל אין בה כמות פרטים. ומה אנחנו רוצים? כמה שפחות פרטים. לעומת סטורציה גבוהה, שאנחנו רואים שהשמיים יש להם איזה שמש מאחורה, עם עננים יפים שמאירים, והדשא בגוון יותר חי, אפשר להגיד. וכל הדברים האלה יוצרים לנו רעש. ואנחנו לא רוצים את הרעש הזה, כי זה יפריע לנו. אז אנחנו מנסים לגרום התמונה להיות עם כמה שפחות רעשים, ופשוט לסנן את זה. וזה בעצם הסטורציה שזה עושה את זה. הרוויה, אותה רוויה, תגרום לתמונה ולצבע להיות יותר דרוי ואפור. עד לרוויה 0, הכי נמוך, שתגרום לתמונה להיות בצבעים אפורים. אז value בעיקות, זה בעצם בהירות בסופו של דבר, כי הוא לפי רמת התאורה באזור. זה בדרך כלל הפרמטר שאנחנו משנים בזמן התחרות. רמת בעיקות נמוכה תביא לגוון כמעט שחור, כמו שאפשר לראות בתמונה. רצוי שיהיה מעל 0 על מנת לסנן פיקסלים שחורים, כי אנחנו לא רוצים לקלוט, אם הרי נשים את הvalue שלנו מאוד נמוך, אנחנו נוכל לקלוט פיקסלים שממש הם גוון שחור, וזה הרי אנחנו לא רוצים לעשות. לרוב הפרמטר היחיד שאנחנו רוצים לקייל בזירת התחרות, כי שוב, אחרי שהשקעתם כל כך הרבה זמן ולקייל את ה-U, אתם לא רוצים עכשיו לנסות להתעסק. אבל זה ברמה הבסיסית, בסיסית, בסיסית, של LimeMate בכלל לא נוגעת בזה. LimeMate זה מאוד פשוט. יש שלוש כלים בסיסיים. Hydropper, Include Pixel ו-Ignore Pixel. אז כמו שאתם רואים פה בגיף, אז הוא פשוט מקייל עיבוד תמונה בשניות. יש Eyedropper, שזה הכלי הראשון שאיתו משתמשים. פשוט לוחצים עליו, גורים אותו לאותו מטרת עיבוד תמונה, והוא אוטומטית קולט את הפיקסל הזה ומסמן אותו, כי אני צריך אותך להיות דלוק. ומאז הוא לוקח את כל הפיקסלים האלה ומקיף אותם. אבל לפעמים LimeMate יש לו קצת פשלות, ולפעמים הוא לא ממש מצליח, לפי הזווית שאתם שמים את הרובוט לפי מימול המטרה. אז פשוט לוחצים על include pixel, ואז אתה אומר לו, אוקיי, אני רוצה שתכיל לי את הפיקסל הזה במטרה שלך. אז ignore pixel עושה בדיוק ההפך. אני אומר, אל תתייחס לפיקסל הזה, סימנת משהו לא נכון. ואז ממש אפשר להגיע לרמת דיוק מאוד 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 טובה, מבלי להתאמץ ובכלל להתעסק ב-Hue Saturation Value. אבל כמו שאתם רואים, יש לכם כן שליטה על זה, ואני ממליץ שכן, אם בתחרות, כן חשוב קצת לנסות להתעסק עם זה, כי כמו שאמרתי, מה שקרה לנו עם המקרן, זה היה אחרי קיול אוטומטי של הליימלייט, ואחרי שהתעסקנו קצת עם ה-HSV, הגענו לקיול יותר טוב. אז קונטר פילטרינג, שזה התהליך השלישי שלנו בעיבוד תמונה. יש לי שאלה. כן. התאורה נגיד, בסדנה עצמה היא תהיה שונה לגבי התאורה בתחרות נגיד, אז איך אפשר לדעת שהוויז'ן נגיד, בסדנה, מה שאתה עושה את הסימולציה, אז יהיה לגמרי שונה מהתחרות עצמה? פה מגיע הקיול פשוט. אותו בקרה ואותו כל מה שעשיתם לא קשור בכלל לדבר הזה, הליימט פשוט מוציאה את הקורדינטות של העיבוד תמונה, ו... רגע שנייה. ואז פשוט מה שעושים זה מקיילים את ה...
מחדש, לוחצים על איידרופר ומקיילים את המטרה מחדש, ואז היא מקיילת את עצמה לפי גווני התאורה שיש באזור. למשל, יש אולמים פחות מוארים, יותר מוארים, אבל היא בעצמה יודעת להבדיל בין הדברים האלה. אז עוד המלצה שאני אתן לכם, אל תמחקו את הפרופילים שאתם עושים בבית, תמיד תוסיפו עוד פרופיל. הרי יש 10 פייפליינים, אז תוסיפו עוד פרופיל שאומר דיסטריקט 2, ואז פשוט תוכלו להתחיל מאותו פייפליין שראיתם בבית ולקייל עליו, כך שלא תצטרכו לקייל את הפרמטרים הממשיים שתכף ניגע בהם. עניתי על השאלה? כן. אז counter-filtering, counter זה קווי מתאר. הרי אלימנט מקיפה את המטרה שלה בקווי מתאר בכמה צבעים, ותכף ניגע מה כל צבע אומר ואיך מגדירים. אז זה בעצם, אחרי כאילו צבעים, אלימנט מקיפה את המטרות, וכאן התעסק עם סינון מטרות פיזיות. לא משהו שקשור לצבעים, אלא ממש על פי פרמטרים ממשיים, כמו שטח, יחס גובה לרוחב, קרבה ומיקום על המסך ועוד. אז יש פרמטרים קצת יותר מורכבים ממה שאתם יכולים לחשוב עליהם בשנייה כאילו שמבחינת משהו פיזי. אז מלאות התמונה, כמה פיקסלים דולקים יש בתוך קווי המתאר. אז בואו אני אתן לכם דוגמה. כאן יש פה שתי מטרות, מטרה פס ומטרה שמזכירה את מה שהיה לנו השנה. ככל שמלאות התמונה, קוראים לזה target fulliness, יותר גבוה, זה אומר שהוא אסור לו שיהיה פיקסלים קבועים בתוך המטרה שלו. ככל שיותר, עם טווח יותר גבוה, היא מרשה למטרה להיות עם פיקסלים נמוכים. אז איזה מטרות אתם יכולים לחשוב עליהן? שצריך לממש איזשהו סינון כזה, שיגרום לטארגט פולינס להיות נמוך. איזה מטרות יש בהן יותר פיקסלים קבועים מאשר האחרות. השנה היה לנו למשל, אני אתן לכם דוגמה, 2016 היה, ב-2019 זה שזה היה שתי מטרות ובאמצע היה הרבה רקע שחור, אז גם, ופשוט מקיילים את אותו פרמטר ככה שהוא לא יסנן את אותה מטרות ויפריד ביניהם. אוקיי? סבבה. אז הפרמטר הבא, מיקום הצטלבות. זה חלק מהפיצ'רים שנוספו בשביל העונה, העונה הספציפית של 2019. כמו שאמרתי, לימנט מוצאים עדכונים לכל עונה, וזה חלק מהדברים. אז יש לנו vertical above, vertical below, יש גם horizontal, אבל עוד לא יצא לנו לשחק איתם, כי עוד לא הוציאו מטרות עם תמונה כאלה. אז כמו שאתם רואים בתמונה, היא פשוט ממחישה בדיוק מה קורה. הזוג היותר שמאלי של התמונה, הם נחתכים למעלה והם נחתכים אנכי. אז vertical above. הזוג היותר ימני של המטרות, הם נחתכים למטה והם נחתכים אנכי. אז vertical below. ואז ככה, זה כל היופי בליימלייט שהייתה משחקת תפקיד מאוד חשוב ב-2019, בלהבדיל ולסנן את המטרות האמיתיות שהיו על קרגושים. כמו שאתם זוכרים, מי שהיה בעונת 2019, אז היו מטרות כאלה מפוזרות ברצף. ולא ממש היה דרך לבדוק מה המטרות הנכונות, וזה הדרך הייתה, ממש לבדוק איפה הן נחתכות. לנו בתור קבוצה שלא הייתה לנו ליימלייט בתחרויות, אז לא הצלחנו ממש לעשות עיבוד תמונה בחופשיות על הקרגושיפ, בגלל אותה בעיה, והליימלייט פשוט פתרו את זה מאחורי הקלעים, ואנחנו יכולים להשתמש בזה מבלי שום מחשבה על מקור השם. אז אם כבר מדברים על 2019, מישהו זוכר מה היה הקושי בעיבוד תמונה לפידר? אוקיי. סינבור. היית יכול לדעות מטרה לא נכונה, אז כאילו היית קונה בעצם למקום הנכון. אוקיי, נכון. אז היינו קולטים סינבור. הליימלייט, הלדים שלה מאוד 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 חזקים, ומה שיוצר פשוט השתקפויות של הלדים חזרה למצלמה שלנו, וזה יוצר איזשהו
נקודות ירוקות שמספיקות כדי להפריע למטרה. אז ליינלייט ראו את זה, ועוד פעם פתרו בשבילנו בעיה מאוד גדולה, שוב, בתור קבוצה שלא היה לנו ליינלייט באותה שנה, לקח לנו הרבה מחשבה כדי לפתור. אז זה פרמטר סינון הפרות השתקפות, זה איזשהו בר מספרים, שנותן לכם לשלוט בטווח של סינון המטרות שהוא קולט כהשתקפות. אם אתם שואלים אתכם איך הוא עושה את זה, הוא פשוט לוקח את ה... מסנן את זה לפי אורך גובה, כאילו אורך גובה רוחב שלו, ולפי הבעיקות שלו, שהוא מזהה את זה שזה ממש השתקפות. אז זה משהו מאוד חשוב שצריך להכיר, כי אחרת זה... היו פעם מישהו פשוט התיישר לנו על מטרות לא נכונות. אז החלק האחרון, output. החלק האחרון של העיבוד תמונה, מה החיישן מוציא לנו לתוכנה. כמו שאמרתי, אפשר לעשות מניפולציה על כל הנתונים שהליימלייט קולט, אז אפשר לשלוט על איפה נקודת היחסות של המטרה, איפה נמצא הקורסר. על המטרה של הליימלייט, אתם יכולים לראות שזה איזשהו צלב מסוים, על המטרה שהוא מזהה אותו כאמצע המטרה. אז הליימלייט נותן לנו אפשרות לשנות איפה אנחנו רוצים שהיא תחשוב, שמשם יוצאים המטרות, הנקודות, סליחה. אז זה אומר שאנחנו יכולים לשלוט איפה זה, אם זה למעלה, אם זה למטה, אם זה ימינה, אם זה שמאלה, או אם זה סתם במרכז. השנה, מרכז המטרה לא היה במרכז מטרת עיבוד תמונה, לא היה במרכז המטרה הגדולה. אז מה שהיה אפשר לעשות, זה היה אפשר לשים את הקרוסר שהתכוונה ללמעלה. למעלה המטרה של העיבוד תמונה, זה היה באמת מרכז המטרה, וככה היה אפשר להשיג את הדיוק המרבי. וזה אחד מהפרמטרים שאפשר... לעשות מניפולציה. קיבול אופסט המצלמה למרכז הרובוט, משהו שאני מאוד מקווה ומאמץ לכם לא להגיע אליו, כי צריך לשמור על זה בפשטות, כי it's simple stupid, לא לשים מצלמה לא במרכז הרובוט. אבל אם במקרה הרובוט שלכם לא ממש מאפשר את זה, אז קיבול אופסט למצלמה בליינלייט הוא די פשוט, הוא... קורה בשתי שלבים, calibrate point A ו-calibrate point B. שמים את הרובוט הכי קרוב במרכז המטרה בנקודה A, לוחצים על calibrate נקודה A, ואז הוא שומר את הפרמטרים האלה. שמים את הרובוט בנקודה הכי רחוקה שממנה קשר, וממרכז כמובן, ולוחצים calibrate B. ואז הוא יוצר גרף על המסך ויתאים את הצפונקטיב, זה פשוט עושה... גרפים שמתאימים את זה וכמה להטות את המרכז המטרה. ליימלייט נותנים אפשרויות לסינון הגרף, לסוגי הגרף, יש כל מיני V1, V2, average וכאלה, אנחנו מצאנו שעד כה הכי טוב זה V2, והוא סיפק לנו את הדיוק הכי טוב. אבל שוב, ממליץ לו להגיע לזה כי זה יוצר כן סטיות מהמטרה. אז נקודות חשובות, נתחיל ממשהו שלי כואב אישית, Static IP. אז אנחנו קיבלנו את הליימלייט, התחלנו לעבוד לאוף-סיזן ב-2019, לשים את הליימלייט ולעשות התיישרות לפידריטר, התיישרות לכל המטרות מ-2019. הגענו לאוף-סיזן ופשוט, למרות שכאילו הרובוט לא ממש עבד, אבל כשהוא כן עבד, לא הצלחנו להתיישר על, על מטרת עיבוד תמונה. לא הבנו מה זה. אבל אז, קראנו שבתחרות צריך Static IP. למה צריך את זה? כי FMS משבש קצת את מה שהולך שם באינטרנט. אז זה הדבר הראשון שאתם צריכים לעשות כשאתם מקבלים את הליימלייט, זה להגדיר אותה ל-IP סטטי עם מספר הקבוצה שהוא נראה ככה. 10.2 הספרות הראשונות של הקבוצה, 0.2 הספרות האחרונות של הקבוצה, 0.11, וזהו, כאן אתם לא צריכים להתעסק עם זה יותר, ונפתרה הבעיה. זה יחסוך לכם הרבה שאלות וסתם כאילו זמן עבודה שנזרק לפח בסוף, שפשוט לא, דברים לא עובדים. אז זה ממש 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 חשוב, כי אחרת זה לא יעבוד עם FMS. אז במהלך העונה ובמיוחד בהתחלה שלה, חשוב לעקוב אחרי אתר של ליימלייט ולשים לב העדכונים לאימג'ים שהיא מוציאה לליימלייט. זה יכול מאוד לעזור, השנה הם הוציאו את הזומים, שיפרו אותם, עשו הזזה אופטית ככה שאי אפשר לקלוט את המטרה בזום גם מרחוק. בשנה שעברה כמו הפיצ'רינג שהזכרנו מקודם,
וזה חשוב, זה יכול לעזור, שלא תכתבו סתם קוד, כי הם פותרים את זה פשוט, ואתם לא צריכים להתעסק את זה. אז הדבר האחרון זה סנאפשוט. עליים אתם מציעים אפשרות צילום תמונה, מה שנקרא סנאפשוט, אז אם במקרה נכנסתם לקייל את הצבע, את העיבוד תמונה, את האינפוט, את ה-thresholding ואת הכל, כאילו בזמן התחרות, בזמן קיולים, ולא הספקתם, אז תמיד חשוב לקחת למקרה חירום בהתחלה כמה סנאפשוטים, כמה תמונות שמייצגות את המשחק שלכם במגרש, כמו המקום הכי קרוב שאתם יכולים לראות, או המקום הכי רחוק, הזוויות וכך הלאה, וגם אם השופטים אומרים לכם שאתם צריכים לצאת, אז תכבדו ופשוט יהיה לכם את, את התמונות בצד, שתוכלו לקייל בשקט ובנחת בפית, ולהגיע לרמת דיוק יותר גבוה, מאשר שסתם תעבדו בלחץ ותגידו שיט לא ספקתם. אז זה אחד מהדברים שאני חושב שזה פיצ'ר מאוד חשוב, שתשתמשו בו וזה יעזור לכם. אז עד עכשיו דיברנו על הלימלייט עצמו, בתוכנה עוד לא דיברנו איך בכלל מעבירים את הפרמטרים. אז אחרי שם מעביר לנו את הפרמטרים דרך Network Tables, מה שנקרא בג'אווה ב-C++, ו-NT, ומי שעובד פה עם LabVIEW. למי שלא מכיר, אני אתן קצת רקע, זה איזושהי שיטה של העברת נתונים שיש ב-FRC, שזה מספק איזשהו key ו-value לכל ערך, key שמייצג את השם שלו, ו-value שמייצג את הערך שלו, וזה ממש טבלה גדולה ש... הרובוט שולח לנו תמונים. אז הנה למשל, נסתם אתם דוגמה, עליי אם את רוצה לשלוח לנו זווית ה-X מהמטרה, אז היא שולחת לנו key שקוראים לו TX, ואת ה-value שזה בעצם הזווית מהמטרה. אז הצעה שלי, לכתוב מחלקת מעטפת, שלא תצטרכו בזמן העונה ובזמן שאתם רוצים לגרום לרובוט שלכם מתיישר יפה, להתעסק עם כל העברת נתונים, לחשוב איזה key מתאים לאיזה value, להתחיל לחפש בדוקסים שלהם ולהתחיל להסתבך עם זה. אז פשוט תכתבו מחלקת מעטפת מאוד פשוטה, תכיל פעולות set ו-get לכל הפרמטרים, ככה שיהיה לי פעולת get לזווית האנכית מהמטרה, לזווית האופקית מהמטרה, set ל-LED-ים כל מיני דברים, set pipeline, ולא תצטרכו להתעסק עם זה וזה יהיה מאוד מאוד נוח. אם מאחורי הקלעים תיגש של כל זה, כך שלא תצטרכו לדאוג מזה שוב כל פעם מחדש, וזה מה שנותן לכם אוניברסליות. אתם לא תצטרכו לכתוב את זה, את כל הגישה לנטוורק טייבלס, מחדש כל שנה ושנה, זה יהיה לכם מחלקה שמורה, ורק תצטרכו להתקן אותם במידת הצורך, אם לאנגלית מוסיפים כל מיני דברים. אז יש פה קישור ל-API שהם מצרפים, נפתח אותו רגע. יש פה ממש טבלאות שלמות עם כל הנתונים שהליינט מוציאה, את הפאת של איפה ואיך ניתן לגשת לטבלה שלהם בנטוורק טייבלס, לכל השפות, ל-WC++ ופייתון, ואיזשהו הסבר קצר על, על הפרמטרים האלה. יש מקומות שההסבר לא ממש מספיק, אז אפשר ללכת חזרה לכל הדוקים שלהם, שהוא מאוד מאוד מפורט, ולחקור על זה. כמו שאתם רואים, יש פה המון המון פרמטרים, ושוב, בגלל זה אני אומר שצריך לעשות איזושהי מחלקת עזר, שלא תצטרכו להתעסק ולזכור מה כל פרמטר אומר ואיך לגשת אליו. נחצור רגע למצגת. ועוד משהו, אנחנו לא המצאנו את הגלגל, קחו השראה מקבוצות אחרות, אני מכיר את מחלקה כזאת שסימבוטיקס עשו, הם עשו את זה מאוד יפה. בטוח יש עוד קבוצות אחרות, תחפשו וזה פשוט יהיה לכם מאוד מאוד נוח בניסיון אישי. אז בזמן שנשאר לנו, נדבר קצת על שימוש בעיבוד תמונה לצרכי בקרה, כי הרי רצינו שהלימלייט יפתור לנו את כל הבעיה והסיבוכים שהקליטת צבע וקליטת המטרה עושים לנו. אז אם זה כאילו, נפטר, אז מה עכשיו עושים עם הפרמטרים? איך גורמים לרובוט לזוז, לצריך לזוז, איך גורמים להתיישר, וכל זה בשניות, כי הלימלייט מספקת את כל הדברים בקלות. אז הלימלייט מעבירה לנו את הזווית מהמטרה, וכמו שאמרתי, TX ו-TY, זווית אנכית וזווית אופקית,
את המרחק ניתן לחשב בעזרת חישוב טריגונומטרי או טבלת מרחקים, למי שיצא להתנסק עם זה. לימלייט שוב, מציעים case study, שפשוט... רגע. הם מציעים case study שמספק הרבה דברים, כמו estimating distance, שזה בדיוק כמו שאנחנו מדברים עליו. כל התרשים הטריגונומטרי, מה כל פרמטר אומר ואיך לקייל אותו, הסבר על טבלת מרחקים, לעשות עיבוד תמונה עם צריח, עם אפילו כל דוגמה של מה שהם השתמשו לרובוט שלהם, וכל מיני דברים שקשורים לעונות ספציפיות. אז ממש ממליץ לכם, אם אתם בדיוק מתחילים את העבודה עם LineLight, להיכנס בו, לחרוש על האתר הזה, לא להשאיר שום דבר שאתם לא מבינים, לקרוא הכל, כדי שלעתיד, גם אם אתם לא תשתמשו בזה עכשיו, אבל לעתיד שתתקלו בעיה, בבעיה תוכלו להגיד, אה, ראיתי כזה דבר באתר של LineLight. ואז ייפטר מאוד בקלות. אז אם נעביר רק את הזווית, מה שנקרא TX בבקרת PAD, לקבל סיבוב במקום לקראת המטרה. מה שעושים ככה גם בבקרה פשוטה, על התיישרות צריח. פשוט מעבירים לו את הזווית מהמטרה, והוא תוך כדי פשוט מתקן אותה. חשוב להגיד שיש שתי שיטות לבקרה בעיבוד תמונה. השיטה הראשונה זה בקרה אקטיבית, והבקרה השנייה זה בקרה שהיא כאילו לא ממש, אין לי דרך, אין לי מילה להגיד את זה, אבל היא לא ממש אקטיבית. בקרה אקטיבית זה אומר שכל הזמן, כל איטרציה של הרובוט, אני קולט מהליימלייט או מהחיישנים או ממה שזה לא יהיה, את הפרמטרים החדשים שיש לרובוט. ככה שאם פתאום מישהו יתנגש לי עם הגנה, אני אדע להתמודד עם זה. כי כל הזמן אני קולט פרמטרים מהחיישן עיבוד תמונה, וה-PAD פועל כל הזמן, שהוא יודע לתקן. אבל אם עושים את זה עם הבקרה, עם הסוג בקרה אחר, שזה פשוט אומר, אני עכשיו ראיתי את המטרה, אני יודע באיזה זווית היא ממני, וזהו, אני לא נוגע יותר בליימלייט. מה שזה עושה, שאם הזווית באמת מהמטרה הייתה 25, וקלטתי אותה. זאת אומרת שעכשיו אני משתמש בזווית הזאת, 25 כזווית היעד שלי, שאני צריך להסתובב 25 מעלות ימינה או שמאלה, וזהו. ומאז פשוט לעבור עם PAD רגיל, ולהשתמש בג'יירו בדברכם כעזר. אני חושב ש... כאילו, זה לא חושב, זה די הרבה יותר טוב לעשות בקרה אקטיבית, כי זה נותן לכם יותר חופש בתזוזה עם הרובוט, יותר יכולת של התמודדות עם הגנה, וכך פשוט תשפרו את התנותיות של הרובוט. אז אם נעביר רק את הזווית EX בבקרת PAD פשוטה, נקבל סיבוב במקום, וזה לא מספיק לנו. אם נעביר רק את המרחק בבקרת PAD, אז זה רק תיקון מרחק, הוא פשוט... יעיץ לקראת ההתחלה, ייסע באיזושהי מהירות, ואז יעט ככל שאנחנו מתקדמים. PAD פשוט, אבל אם נשלב ביניהם, אנחנו נקבל איזושהי נסיעה מעוקלת, שזה מה שנקרא בקרת רדיפה. הרובוט ייסע ישר, תוך כדי שהוא גם מעט את עצמו, או מעיט את עצמו תוך כדי, כנה לגבי הזווית. את החיבור נבצע בשיטת הנהיגה ארקייד, יש אותה גם לכל השפות, של FRC, של WPI מספקים. בציר ה-X נעביר את הנסיעה קדימה לכיוון המטרה, מתוך השלט או מתוך המרחק ממנה. יש אפשרות גם להגיד שהנהג ישלוט לנו על המהירות, אז זה לבחירתכם, אבל פשוט מעבירים את המרחק שלנו משם. בציר ה-Z נעביר את הפלט של עולת הבקרה על צמצום הזווית, ומה שנוצר לנו את אותו עיכול, שפשוט תוך כדי נסיעה ישר, הוא יודע גם להתמודד עם זוויות, עושה את כל החישובים מאחורי הקלעים, והמרות והמהירויות שאתם לא צריכים לדאוג לגביהם, וזה פשוט, זה פשוט מאוד פשוט, זה כל העניין, שבעזרת הליימט אפשר לעשות את כל הדברים מאוד מאוד מהר, ולא לדאוג לגבי כל הדברים שעוברים מאחורי הרקע, מאחורי התוכנה שלהם ומאחורי כל הדברים האלה, כי זה לוקח הרבה זמן, והרי אנחנו רוצים להתמקד כמה שיותר בזמן לבקרה. כל הבקרה זה באמת הזמן שצריך להיות מושקע בעיבוד תמונה, כי ככל שהבקרה יותר טובה, היא תהיה יותר מהירה, יותר מדויקת, ותוביל לתוצאות יותר טובות של הרובוט. אז זה בעצם מה שהליימלייט מספקת. אנחנו ב-10 דקות
הקדמה. נשמח אם יש למישהו שאלות, לאו דווקא דברים שקשורים למה שהעברתי בהרצאה. שאלות שפשוט בלימד בכללי, לבקרה בעיבוד תמונה, דברים שאני יכול לענות לכם שקשורים לנושא, אני אשמח אם למישהו יש. כן, יש לי שאלה. בתך דיברת על הפייפליין, נכון? אז איך משנים, אמרת שאפשר לשנות את זה באמצע המשחק, נכון? נכון. אז איך אפשר לשנות את זה? אז רגע. נחזור ל-API, משם אפשר לראות הכל. ואז כמו שאתם רואים, יש פה key שקוראים לו pipeline. ומה שזה עושה זה set line rates current pipeline בין 0 ל-9. אז ניגשים לטבלת network tables, לא יודע, כאילו באיזה שפה אתה? כן. אנחנו לא ביולי בינתיים, אנחנו רוצים לעבור. אז זה פשוט מה שאתם עושים, אתם לוקחים את זה, אני אישית לא מבין להביאו, אז בשביל זה נראה קצת די ג'יבריש, אבל אני מניח שאתה יודע מה זה, אז פשוט לוקחים את זה, ניגשים לאותו key של הפייפליין, ומשתמשים בו, ונותנים לו value. ככה שדוגמה מה שאמרתי לגבי השנה, אם אנחנו אומרים שבמרחק שהוא רחוק מ-3 מטר, אני רוצה להגיע לפייפליין 2, אז אתה אומר לו set pipeline עם 2, עם 1, סליחה. אוקיי? 2 או כל מספר אחר שאתם מגדירים. וזה okay. המעבר, הוא מאוד פשוט. רק בסופו של דבר, משהו שאני ממליץ זה, תמיד בתחילת התוכנה, לא משנה אם אתם מעבירים פייפליין בזמן ההרצה או לא, שימו את הפייפליין כהדיפולט שלכם, שהוא לא... שבמקרה ומישהו נכנס לגוי של הליימלייט ושינה שם דברים, אז שזה תמיד יחזור לפייפליין שאתם באמת משתמשים. אז זה השימושים שיש לאותו, לאותו פרמטר, ושוב תעברו ל-complete network table API, ותבינו שם את כל הפרמטרים שאני האמת יכולה לצאת. עוד שאלות? כל שאלה, כאילו, לאו דווקא למשהו שהעברתי. מה השיטה שבה אתה מציע לשים את הליימלייט על הרובוט בצורה הכי בטוחה? זה תלוי שנה. נגיד השנה זה היה רובוטים נמוכים שמסתכלים למטרה גבוהה, אז מה שזה אומר שכמו שאמרתי, אני ממליץ לשים את הליימלייט תמיד באמצע, לא משנה באיזה גובה, קודם כל באמצע, כדי לא להסתבך עם המתמטיקה שתבוא לכם אחר כך. בעיקרון זה מאוד תלוי רובוט. אם אתם יש לכם צריח, אז זה מן הסתם צריך להיות על הצריח, ומסתכל כלפי המטרה. ל-Limate יש 4 חורים לברגים שאפשר לחזק אותם עם איזשהו פרופיל ששמים עליו. אבל בגדול זה פשוט מאוד תלוי רובוט. הכי חשוב שהיא לא תרעד באמצע, כי במיוחד אם אתם רוצים התיישרות תוך כדי תנועה והתיישרות אקטיבית, אז כדאי שהליימלייט לא תרעד ושלא תשבש לכם את הנתונים ותיצור הפרעות. אז כמה שיותר יציב, ככה יותר טוב. עוד שאלות? לי יש שאלה על החלק של ה-Network Tables. בזמן העולם חיפשתי איזשהו מקום למצוא API ל-Python ב-Network Tables, אני לא מצאתי כלום. בגדול כן, כי אני לא מכיר משהו. כן, סליחה, אני כן מכיר משהו. אני אשלח לך קישור. לנו יצא דווקא להשתמש ב-Network Tables עם Python. זה קצת יותר מוכבה, לא... זה לא כזה עם הרבה תיעוד כמו שיש לשאר שפות, כי פייתון היא לא שפה רשמית, אבל כן יש אפשרות לשימוש ב-Network Tables, לפייתון יש הרחבת PIP שאפשר להוריד, פייתון Network Tables, ואפשר להשתמש עם זה. סבבה, תודה. עוד שאלות? לא, אני חושב שזה הכל. יש לי שאלה לגבי הערכת מרחק. אוקיי. באחד מה-Case Studies, שיש בליימלייט, הם משתמשים בטריגו, אני בטוח שאתה יודע מה השיטה, זה היה שימושי השנה. עכשיו, קלטנו שאם יש שגיאה של זווית, של מעלה אחת, בזווית האלו, במרחקים מסוימים, זה במרחק עצמו, זה מוציא שגיאה מאוד גדולה. איך אפשר להתמודד עם זה, אם הייתה לכם את הבעיה הזאת?
אוקיי, okay, לנו גם בתחילת העונה היה לנו בעיה של דיוקים במרחק, משהו שלא הצלחנו להתמודד איתו, עד כדי שחשבנו פשוט לעבור לטבלת מרחקים, שזה ממש לא מתאים לעונה. אבל מה שהבנו שכן פשוט פתר את הדברים האלה, זה לדייק בפרמטרים שמכניסים. לוודא שהגובה של המטרה הוא מהרצפה עד אותו אמצע שהגדרתם בליינלייט. אני אתן לכם דוגמה של טעות שהייתה אצלנו. אנחנו הגדרנו את מרכז המטרה של הליינלייט כלמעלה שלה, כמרכז המטרה האמיתית ולא מרכז המטרה של התמונה, אבל את הגובה למטרה חישבנו מהרצפה עד מרכז, עד מרכז מטרת עיבוד התמונה. ואז כל המרחק שהיה ביניהם יצר סטיות מטורפות, וזה חלק מהדברים שהיו. אז אחד זה לדייק בפרמטרים שמכניסים, שזה גובה למטרה, גובה המצלמה שזה מהרצפה עד אמצע הרשה, והזווית שלה מהרצפה שזה A1, מה שנראה פה. ולא תמיד זה קשור לאי-דיוקים, זה יכול להיות גם קשור לרעידות, כמו שאמרתי, אז פשוט לוודא שהליימת מחוזקת טוב, וזה מתמטיקה, אז כאילו, אם צריך אפשר להוסיף עליה עוד מתמטיקה שתפתור את הבעיית זוויות, או ליצור איזשהו זווית מתאימה שתחפה על הסטיות האלה לפי איזושהי פונקציה. אבל בסופו של דבר זה כן מאוד עזר לעונה, אז שווה. אוקיי? כן, סבבה. עוד שאלות? טוב, גם ממש עוד מעט נגמר בזום. אם יש לכם עוד שאלות שלאו דווקא קשורות למה שהסברתי בהרצאה או לאיבוד תמונה בכללי, אז אני אשמח לענות גם לאו דווקא פה. טלפון שלי כאילו בוואטסאפ, אני בקבוצה של המשאצים בה. של תוכנה, אז תשאלו, כי הרבה, בוא נגיד ככה, שקרו הרבה פשלות עם אליימנט שפשוט למדנו מהם, וזה אליימנט עם כלי מאוד נוח, וחשוב להכיר את כל הדברים שיש בו, כדי לגרום לזמן שאתם משקיעים בבקרה להיות הכי נמוך. הכי גבוה, סליחה. אז זהו, אם יש למישהו עוד שאלות, אני אשמח לענות, אבל בעיקרון זהו. נגיד גם שגם את ה-Lab View, היינו גם צריכים להוריד את זה, זה לא קשור לג'אווה. למי ששאל על המרחק, יש לי איזשהו משהו להוסיף. אחרי שהזנתם את הפרמטרים, רגע, מי ששאל את השאלה מקשיב? אוקיי, בסדר, אני אגיד לכולם שאם גם לכם קרה איזושהי בעיה של אי-דיוקים בחישוב הזה או בכללי אי-דיוקים, אז חשוב גם אחרי שהכנסנו את הפרמטרים המדויקים וזה לא ממש עוזר, אז לקחת את הפרמטרים ולעשות להם איזושהי מוטציה קטנה, לשנות אותם כדי שהערך שהליימלייט מחזירה של המרחק יהיה באמת הערך האמיתי. שערך שהוא תעבדו עליו, אבל ממש לעשות איזושהי כללליימלייט, ונגיד לשנות את הגובה של המצלמה מהמטרה, או לשנות את הזווית שזה בדרך כלל מה שעובד, ככה שאם אתם מציבים את הליימלייט ב-3 מטר, אז זה באמת ערך 3 מטר, גם לאו דווקא שזה בערכים שהחיישן מותקן, כי חשוב להגיע לדיוק הזה, וזה אחד מהדרכים. אז אם יש למישהו עוד שאלות, אני אשמח לענות, אבל סיימנו, גם מהזום עוד לא תסגר.